מה עכשיו? היוטיוב. הנה. שלום יוטיוב, היום תראו את הגינה שלי ונבו הצלם. אז נבו, יאללה בוא נראה להם את הגינה. אנו עכשיו מראים לכם את הגינה שלי. של מיכאל. בואו נעבור. הנה מנורה. איך קוראים למנורה הזו, מיכה? אין לה שם. בוא נעבור לבא. מה זה? זה ממטרה. הנה עוד ממטרה. איפה? הנה הממטרות. בואו נעלה עוד יותר. ואחר כך תראו את מישהו שיש לו דירה מולי ואני שונא אותו, יש לו חבר. עירית. אנו עכשיו הולכים ברגל. הנה אופניים מכוערות. אנו מים זה המים. זה המים, חבר'ה. זה המים, אל תפחדו. אל חשש, אני אציל אתכם. תגידו לי אם אתם רואים מישהו. שקט. אל חשש יוטיוב. תסתכלו איזה דשא. תסתכלו איזה דשא. הנה הדשא. הנה הדשא היפה והטוב. הנה. אל חשש חבר'ה, אף אחד לא עושה הנה הגז, רגע. אנו מראים לכם עכשיו גז. מהו הגז ואיך נוצר הגז. זהו גז. הגז הוא נותן לכם מים להדליק אש. אך צריך להיזהר שלא יתפוצץ. הלאה. הנה פח זבל. הפח זבל נקרא כך שאנו זורקים בו את כל הזבל, ופח זה ערימה, וזה ערימה גדולה של זבל. ביוטיוב עכשיו אנחנו מראים לכם את הגינה בהילוך מהיר. בואו נרוץ. יוגלי הנה מחרת. תעזרו לי. אנה. והנה זה שרץ. טוב יאללה, אז איך עכשיו גומרים? טוב ביי יוטיוב.